שלום, אני חגי גלנט ואני משחקולוג חינוכי. אני שמח להציע לקהילה שלכם סדנת משחוק לקראת ליל הסדר. סדנה שתיתן להם כלים פשוטים מאוד לשילוב משחקים חכמים בליל הסדר לכל הגילים. סדנה שתיתן לכם ערך ממקום אחר. דווקא השנה, כשיש אבות שחזרו מהחזית ולא תמיד מתאים להם להחזיק עכשיו את כל ליל הסדר על הכתפיים שלהם, הם מעדיפים משהו ערכי שיעסיק את כל המשפחה. דווקא השנה, כשיש צורך לגבש מחדש את המשפחה, משחקים ערכיים ייתנו משמעות חדשה ורלוונטית לליל הסדר שלכם. לא מופע תרבותי, אלא סדנה שתיתן מענה אמיתי לצורך מובנה בקהילה שלכם. אנחנו הזמנו את חגי לערב, הגיעו אנשים עסוקים מאוד מהיישוב, אנשים אינטליגנטים, אנשים מבוגרים ואפילו חמורי סבר. כולם הפכו להיות שמחים ועליזים ומתווכחים ומשחקים וצוחקים ולומדים, שאני למדתי גם דברים. היה פשוט ערב מרתק, לא רצינו שיגמר. חגי באמצע היה צריך כמעט בכוח לעצור אותנו רק כדי להדגים לנו את המשחק הבא. היה פשוט כיף אמיתי, ונראה לי שמי שיזמין אותו ירוויח ערב שאין כמותו. התקשרו והקדימו להזמין את הסדנה לקהילה שלכם.